בסדר? כן. כשקורות ברום מצאנו אדמה חרוכה. שום דבר לא היה. לא היה רישום אינוונטר, לא היה כלום. הפקר. כל אחד קנה מה שהוא רצה וכל אחד מכר מה שהוא רצה. הייתה הפקרות שם. אז התחלנו לארגן את הנושא הזה של ארכיון. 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 והתחלנו מה ייכנס לארכיון, מה לא ייכנס לארכיון, כמה זמן מחזיקים לכל דבר בארכיון, ואני הבאתי גם חומר שכבר אספתי במקומות אחרים, והם התחילו להקים ועדות לכל היחידות, כמה זמן מחזיקים חומר כזה, כמה זמן מחזיקים חומר כזה, אז מתי שנכנס החומר, מתי שיוצא החומר, צריך לדעת בדיוק את הזמנים וכו' וכו'. התחיל לעבוד, עבדו שם בארכיון, עבדו איזה 5-6 איש, אז מדי פעם היינו מקבלים חומר לארכיון, בהתאם לתקופה שצריך לשמור אותם, והיינו שומרים את החומר, נכנס למחשב, הכל פיקס, 100% עבר, וזה בסדר גמור היה. אחרי זה, מה עוד היה לשם? היה עוד איזה פרויקט גדול, גם עם איפה שקונים את כל החומרים למפעל. רכש. איך? רכש. מחלקת רכש. לא מחלקת רכש, אבל... מחסן. איך? מחסן. גם למחסן, אבל שם דומה, לא משנה. אז גם זה ארגנו טוב, שזה יהיה ידפוק בסדר. ומאז אסור להשתמש בשום דבר שלא עבר דרך המחסנים. ואחרי זה עברו זמנים וזה, והגיע הפרויקט האחרון שעשיתי שם, הבטחת איכות. לא ידעתי מה זה. אז מה, התחלתי להתעניין גם זה, וגיליתי את כל העיקרון שלו, ועבדתי לפי העיקרון. העיקרון בהבטחת איכות אומר שאין עושים שום פעולה בתוך המפעל ובלי שיהיה על זה נוהל קיים. והתחילו אחר כך ישיבות בכל מקום, כולם הקימו נוהלים וזה, והזמנו אותם מלונדון שיבואו. הם באו, בדקו, ראו שהכל פיקס, בסדר, נתנו לנו איזו 900, ואנחנו יכולים לפרסם עכשיו שאנחנו עובדים לפי איזו 900. אתה צריך לראות תוך 3 חודשים כמה עלו המחירות. עלו בצורה מדהימה. וזהו, זה כבר, אני אז הייתי בן 70, אמרתי מספיק לי, לא צריך יותר, אני רוצה לפרוש, יש לנו הסכם אישי, תשלמו לי את ההסכם האישי, ואני עוזב.
אז ככה היה בעצם, עזבתי, והייתי בבית, התחלתי להתעסק עם התנדבויות, התנדבתי בביטוח לאומי, לבקר אנשים מסכנים, שאין מי שידפוק שם בדלת. ונוסף לזה בא מנכ"ל משרד הזה, ביטוח לאומי? ביטוח לאומי, הרווחה. הרווחה. והשר גם היה אצלי, כן. אנחנו רוצים שתתנדב אצלנו. יש לנו בכל חבל ארץ, יש לנו בן אדם שאם מישהו מגיש קוראים לזה ערר, אתה תקבל את זה, אני אתן לך את כל התעריפים שלנו, את כל התעריפים שלנו. אתה תטפל במסדור שלך כשזה יגיע אליך, ותבוא המזכירה מתל אביב, והיא תרכז את הכל. אמרתי בסדר. ודווקא פה כן קיבלתי כסף. אמרתי, נותנים, למה לא לוקחים? וככה, ברוך השם, הגעתי למקום שאני נמצא היום, שיש לי ברוך השם מספיק כסף לימים סקינים, וזהו. ולנו את כל החיים בקיצור נמרץ. בוא תספר לנו קצת אנקדוטות. למשל, איך גנבת לאח שלך את האופנוע? זה כבר מעשה ילדים. זה לא פחות חשוב. מעשה ילדים. אז אחי היה ישן קצת יותר מאוחר. אז אני הייתי לוקח את האופנוע, מוציא אותו החוצה ומתחיל לנסוע. בהתחלה נסעתי לנוטרל. אחרי זה התחלתי להדליק אותו. פעם נפלתי, שרדתי לי את כל הצד, אני זוכר. אמרתי יותר, אני לא נוגע בזה. ולא, הכל. ואז עוד בו היה קניה ולא היה שום דבר. וכל הדברים שעשיתי אחר כך, זה אחרי שהיה לי כבר